שאתה מדבר איתם. אוקיי? חבר'ה, מי שלא יודע, יש שפה שאפשר לדבר בלי שפת סימנים. לא עם מכשיר קשר, לא בצעקות ולא לתווך. עובדים עם קננות, עם האצבע למעלה זה למשוך, עם האצבע למטה זה לשחרר. היחידות בצפון הצליחו לעמוד במבחן הזמן. אז שפו לכם קודם כל. עמדנו במבחן הזמן? כן. רק היחידות בצפון עמדות במבחן. כל היתר אף אחד לא עמד במבחן הזמן. המפקד, זה לא... ברור המפקד, אמרנו. השאלה היא מהיכול. רגע, הזמן זה... האוטו מאובטח. מה אתה רוצה? זכרתי. האוטו מאובטח. עמדתם במבחן. חצי תרגיל ראשון והחשוב עשיתם. מפה והלאה אתם יכולים לשבת להכין קפה, להזמין 669, מה שאתם רוצים. בואו עשה עוד קצת. עוד. זהו. טיפה שחרר. זהו. תשוח. עוד. אתם חושבים שזה גדול עליכם? אל תיקחו ריזיקה. תאבטחו, תחכו לעוד רכב שיגיע. לפעמים איזה בורג של אוזן חלודה ואתם לא יודעים. יכול להיות אלף ואחד דברים. מצבים קיצוניים, תאבטחו. אני ראיתי שאין לו רצועת טיימינג, גרפי.